בוקר טוב. תורה ה' ליקוטי מוהר"ן חלק שני. ליקוטי מוהר"ן תעניין התורה ה'. תקראו בחודש שופר בכסה ליום חגנו. כי חוק לישראל הוא משפט לאלוהי יעקב. פסוק בתהילים פ"א. העיקר הוא האמונה. וצריך כל אחד לחפש את עצמו ולחזק את עצמו באמונה. כי יש סובלי חלאים שיש להם מכות מופלאות. הם סובלים החולאים רק בשביל נפילת האמונה. בבחינת ויפלא אדוני את מכותך, מכות גדולות ונאמנות, וחולאים רעים ונאמנים. ספר דברים כ"ח. ונאמנים דייקה, כי הם באים על ידי פגם אמונה. כי על ידי נפילת האמונה באים מכות מופלאות, שאין מועיל להם לא רפואות, ולא תפילה, ולא זכות אבות. כי כל הרפואות הם על ידי עשבים, והם גדלים רק על ידי אמונה. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה. אין הגשמים יורדים אלא בזכות אמונה, שנאמר אמת מארץ תצמח. צדק משמיים נשקף. שכשיש אמונה אז יורדים גשמים וצומחים עשבים. ואזי יש רפואות. אבל על ידי נפילת האמונה אין גשמים, ואזי אין רפואה. גם עיקר כוח הרפואה שיש בכל עשב ועשב הוא לפי הסדר שיש לזרעים, לפי המקום ולפי הזמן. כי יש עשב שעיקר כוחו לרפות הוא רק כשקוצרין אותו עד שלא הביא שליש. ואחר כך אין כוח לאותו עשב לרפות. וכן יש עשב שכוחו רק כשנגמר עד שנופל מאליו. עד שהוא כבר נופל והוא תלוש, רק אז יש לו את הכוח לרפות, כן? וכן יש עשב, וכיוצא בזה, כפי הסדר של הזמן שיש להם. וכן יש סדר לפי המקום, שבמקום זה גדל זה העשב, במקום אחר גדלים עשבים אחרים, ועיקר כוחם לרפות, הוא רק לפי הסדר שיש להם לפי הזמן והמקום. וסדר הזרעים הוא על ידי אמונה. מבחינת אמונה זה סדר זרעים, כמו שכתוב במסכת שבת, דף ל"א. שעל ידי אמונה נעשה הסדר של הזרעים לפי הזמן והמקום. שעל ידי זה יש להם כוח לרפות. ועל כן, על ידי נפילת האמונה, אין מועיל לרפואות. וכן, תפילה, הוא גם כן בחינת אמונה. כמו שכתוב, וידע אמונה. ותרגומו פריסן בצלו. וכן זכות אבות נתגלה, גם כן רק על ידי אמונה. בבחינת הניצנים נראו בארץ. ניצנים אילן אבהן. כמו שכתוב בזוהר הקדוש, בהקדמה דף א', הם נראים ונתגלים בארץ, שהיא בחינת אמונה. כמו שכתוב בתהילים ל"ז, שכון ארץ וראה אמונה, ראה. בחינת עפר מנה דכולהו. העפר בעצם, הכל בנוי מעפר. הוא הכלי שממנו נוצר הכל. ועל כן, על ידי נפילת האמונה אין מועיל לא רפואה ולא תפילה ולא זכות אבות.
ככל אלו הם בחינת אמונה כנ"ל. וגם אין מועיל להחולה כל צעקה של אח וגניחות, שלפעמים מועיל להחולה אלו הקולות. כן? שמרחמים עליו, על ידי קולות הללו. אבל על ידי נפילת האמונה, גם זה אין מועיל. כי הגניחות וצעקת אח הנ"ל הם קול בלא דיבור. וקול זה בחינת אבהן, האבות, אברהם, יצחק ויעקב. כי הקול כלול מאש, מים, רוח, שהם בחינת תלת אבהן, 3 אבות, אש, מים, רוח. והם נראים ונתגלים רק על ידי אמונה, שהיא בחינת עפר מנא דכולהו. אז מים, נדמה שזה אברהם גומל חסדים. מה היה לנו עוד? מים, רוח ואש. אש זה מסתמה יצחק, עולה תמימה, יראה, דין, ארץ, יראה, אש, מלכות. ורוח זה מסתמה יעקב, שהוא מהלך לפי רוחו של כל אחד ואחד. כמו שכתוב ביהושע, איש אשר רוח בו, כן? שיודע להלוך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. שלך, שלך, שלך. גם שלך. כן. לכל אחד לדבר איתו בשפה שלו. לקטן לתת חלב, למבוגר לתת בשר. לפי המקבל, זה רחמים, יעקב תפארת לפי המקבל. חסד, לעומת זה, זה לפי הנותן. אברהם יש לו צורך לתת, להשפיע. גלגל הוא שחוזר בעולם, הוא צריך להפעיל את הגלגל של החסד, עולם חסד ייבנה. עולם חסד ייבנה. אברהם אבינו, יצחק בא שם גדרות גבולות, יש דין ויש דיין, ועל הכל יביא אלוהים במשפט. אפילו אם אדם השאיר אחריו שירותים חוץ מכבודכם, לא נקי, ציבורי, ונכנס אחריו אדם ונגעל, לא טוב. אני צריך להשאיר נקי, לא להשאיר זכר. ועל כן, על ידי נפילת האמונה, אין מועיל לו גם כן הקולות הנ"ל. וגם על ידי זה בעצמו אין מועיל לו רפואה. כי עיקר רפואה היא על ידי התמזגות היסודות. כן? יש 4 יסודות. אש, מים, רוח, עפר. וצריך לזה חכם גדול, אומר רבנו. שידע לפי הדקטרי, הרפואות, למזג היסודות שיש בכל אחד ואחד מן העשבים, כפי הרפואה שצריך זה החולה, לפי קלקול היסוד שנתקלקל ונחלש אצל זה החולה. גם בהכרעת הכל יש בחינת התמזגות היסודות. ועל כן על ידי פגם אמונה, שעל ידי זה נפגם בחינת 4 יסודות, כי כולם מתגלים רק על ידי בחינת עפר, שהיא מנא דכולהו, על כן אין לו רפואה. כן? אז אם יש לו קלקול ופגם באמונה, אז ממילא אין רפואה למכתו. אז מה התיקון? אומר רבנו אות ב', והתיקון לזה הוא שצריכים לחתור ולמצוא המים שמשם גדלה האמונה. ואלו המים מבחינת עצות, שמשם גדלה האמונה. מבחינת עודה שמך, כי עשית פלא, עצות מרחוק, אמונה אומן.
שעל ידי העצות גדלה האמונה. ועצות הן מבחינת עומק הלב. היינו, כשנתקלקל ונופל האמונה, עד שאין מועיל אפילו קול צעקה, שהוא קול בלא דיבור כנ"ל, אז היית צריכים לצעוק מן הלב לבד, מבחינת צעק לי במה לשם, שהוא צעקת הלב לבד בלי קול, מבחינת ממעמקים קראתיך השם, מעומקא דליבא, ועומק הלב זה מבחינת עצות, מבחינת מים עמוקים עצה בלב איש. ועל כן, כשאין מועיל קול צעקה, מחמת נפילת האמונה, אז היית צריכים לצעוק מן הלב לבד בלי קול, שקט, דממה, כל דממה דקה, לא דומיית תהילה. אז היית צריכים לצעוק מן הלב לבד, בלי קול, רק מעומקא דליבא, מעומק הלב, ועל ידי זה נתגלים העצות כנ"ל, שמבחינת מים עמוקים וכו'. על ידי העצות שנתגלים בעולם, והיינו שיודעים בעולם ניתן עצה לנפשם, שכל אחד יודע לתת לעצמו עצה, לנפש שלו, עצה לנפשם. כל אחד ואחד מה שצריך, מה שאמרנו, תפארת יעקב לפי המקבל, רחמים, הוא מרחם. זה לא לפי הנותן, אברהם. כי העצות הן בחינת פלא, בחינת ידי שמך כי עשת פלא, עצות מהחוק אמונה אומן. סליחה, על ידי זה גדלה האמונה, בחינת עצות מהחוק אמונה אומן, כנ"ל. ואז היה חוזר ונתתקן כל הבחינות הנ"ל. כי העצות הן בחינת פלא. כי העצות הן בחינת פלא. זה פלא, שיש לך עצה זה פלא, כי אז אתה מצליח. יש לך עצה לנפש, יש לך רפואה, יש לך אמונה. פלא. אמונה זה פלא. כן? מים עמוקים, עצה בלב איש. ועל כן כשאין, עומק הלב זה בחינת עצות. על כן כשאין מועיל כל צעקה, מים עמוקים, כתוב במשלי, מים עמוקים, עצה בלב איש, ואיש תבונות ידלנה. הוא יבוא וידלה את העצה מעומק הלב, כמו עם דלי, ידלנה. דהיינו, כמו שאמרנו, שיודעים בעולם ניתן עצה לנפשם כל אחד ואחד מה שצריך. על ידי זה גדלה האמונה, מבחינת קצת מהחוק אמונה עומק. ואזי חוזר ונתתקן כל הבחינות הנ"ל. כי העצות הן מבחינת פלא. מבחינת ידי שמך כי עשית פלא, עצות מרחוק אמונה עומק. על ידי זה נתקן ונקבל רפואה להעמקות המופלאות. רחמנא ליצלן. יש לו מכות מוזרות באות עליו. פתאום פה, פתאום שם, מכה מופלאה. מכות, בגוף, בנפש. רוחניות, בגשמיות. כל הכיוונים. שהם בחינת ויפלא השם את מכותיך וכו'. גם תפילה היא בחינת פלאות. גם התפילה היא פלאות. בחינת נורת תהילות עושה פלא. תפילה זה פלא, נורת תהילות. תהילות זה תפילה, תהילים. עושה פלא. וכן זכות אבות. זה גם כן פלא. זכות אבות, אברהם, יצחק ויעקב. דוד. משה, אהרון, יוסף ודוד. יוסף, אברך. אב בחוכמה ורך בשנים. שילוב. היברידי. אז וכן זכות אבות, בבחינת נגד אבותם עשה פלא. וזהו ואנוכי תרגלתי לאפרים, זה בחינת עצות. כמו שכתוב, עם אשר ברגליך, מפרש רש"י, הולכים אחר עצתך. כחם על זרועותיו, זה בחינת זכות אבות, שהם זרועות עולם. ספר דברים ל"ג. ולא ידעו כי רפאתים, הם לא ידעו כי רפאתים,
כי באמת על ידי זה נעשה רפואה כנ"ל. זה פלא. אפשר לדעת פלא. אמונה, אומן, עצות מרחוק, אמונה, אומן. מים עמוקים, עצה בלביש, ואיש תבונות ידלנה. וזהו בחינת בריאת העולם ברשע חשוכה, והדר נאורה. בלילה מתחיל חושך, תחילת היום, ואחר כך הולך ואור עד נכון היום. מפציע השחר. בוקר. מה זה בוקר? זה עצה. מתחיל לראות מה הוא צריך לעשות. לפני זה העיניים שלו היו סתומות, היה לו עננים, מכסים את העיניים. חושך זה בחינת היעדר העצה. בחינת מי זה מחשיך עצה במילים. ואחר כך כשנתגלה העצה, שהוא בחינת עומק, בחינת מים עמוקים, זה בחינת מגלה עמוקות מני חושך. כל מה שנתגלה יותר האור, דהיינו העצה, ונתחה החושך, שהוא היעדר העצה. גדל האמונה ביותר. עיקר גידול האמונה הוא בבחינת אמונתך בלילות. דהיינו כל מה שנתחה והולך חלק מהלילה, ונתקרב אל אור היום. נתגדל האמונה ביותר, וכן הולכת ונגדלת מעט מעט. כפי מה שנתחה מהלילה, ונתקרב יותר אל היום. עד שבאור היום, אזי נתגדל האמונה בשלמות. בחינת חדשים לבקרים רבה אמונתך. חדשים לבקרים רבה אמונתך. בוקר אמונה. ואז באור היום הוא עיקר צמיחת הרפואה. בחינת אז יבקע כשחר אורך, וארוחתך מהרה תצמח. נמצא שעל ידי התגלות העצה, שהיא בחינת התגלות האור מן החושך. דהיינו שנדחה החושך, שהוא בחינת לילה, ונתגלה האור, בחינת יום. על ידי זה נתגדל האמונה. על ידי מה? על ידי העצה. האור, שחר, בוקר. ועל ידי זה עיקר הרפואה, בחינת אז יפקע כשחר אורך וארוחתך מארץ תצמח. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. כאן על ידי יחודה, תודה רבה, יום טוב.